Ay. ¡Oh! ¡Yala, Cristian! ¡Hacé la suerte! ¡Dile a la maga! ¡Ay, la suerte! ¡Ahora es el gamu! אנו ניפגש, אפים יפרידו מרחקים. בסקט, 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 אדל! בסקט, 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 אדל! בסקט, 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 אדל! בסקט, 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 אדל! פגש, אפים יפרידו מרחקים. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it, New York, New York. I want to wake up. מוכרת לי, מוכרת לי, מוכרת לי. ואנו ניפגש, אפים יפרידו מרחקים. נסתיים את פה מסכת כי הגיע חתונה, גדול עומד בפתח, השמחה כבר בסביבה. הגורל הפגיש את השניים, לא פעמיים, לא שלושה, וסוף סוף פקחו עיניים, והאהבה פחה. מאחלים אנו לשניים, לשנים של אהבה, שתמיד תיתנו ידיים, ולעוד 20 שנה. תגדלו פרחו ביחד, גם תראו לכם פינה שגדילה תמיד פורחת, וילדים בערמה. נשיקות פרחים, ציפורים שושנים, מאחלים לכם בשצף,
ורוצים בעוד 25 שנים לבוא לחתונת הכסף. קלים לנו לשניים, שעניינים של אהבה. חתונה. גיא, הוא מסמן. גיא, יש פה מפיק, אחי. אבל אל תתאר בהפקה, יש לא, אבל לא. הצופה. המן, המן! המן, המן! המן, המן! אנו ניפגן. אפים יפרידו מרחקים. מה אתה עושה? רציתי יותר שורות, אז שכבתי עם הבמאי. מנו, ניפגש. ניפגש כבר, ניפגש. מתי ואיך זאת לא? תוכרת לי, את תוכרת לי. תפילה ובקשה, לחזות בך במהרה. כל אחד במקום סופי, כל אחד במקום סופי, מזל טוב. המנו! מה אתה עושה? קילי אותך יען, גורה לי לען, ונהיה מאושרים. אלא בואו לים, אנשים!